מילדות יש לי שני חלומות. אחד, שג'וליאן, התימונים, הקוקו בלוף ושפת הג'יבריש ממסיבת גן עם ירון לונדון, יעניק לי מדליה. שתיים, למצוא בן זוג מושבניק. בגיל 27, אני מוצאת עצמי נטולת מדליות מתוכניות ילדים, אך עם הישג שווה אחר, חבר ממושב. אז מאיפה אתה במקום? אני מחצבה. חצמה? חצבה. איפשהו ליד אלעד. בושה ונחלמת, אני חייבת להודות שכל קשר ביני לבין ידיעת הארץ זהה לקשר שבין דודו זר להחלקה יפנית, ולכן פיללתי לרגע שבו יסור אלם החמודות לשירותים, ואני אסור לגוגל. הדייט עבר בהצלחה, ולאחר מספר חודשי זוגיות וקצת שיעורי גיאוגרפיה, מצאתי את עצמי איתו במכונית כשפנינו מועדות לדרום הרחוק. אוי, אנחנו נסים לערבה. אין לך משהו אחר חוץ ממאיר אריאל? מה רע במאיר אריאל? יש גם יוני רכטר. כשהגענו לחצבה, הבנתי שמושב בערבה זה בעצם המון המון חול. אבל משפחתו של הבחור התגלתה כמקסימה פלוס, והוזמנתי לסיור מטעים מקיף. פה הגפנים, אנחנו מגדלים אותם בשיטה של התליה. התלמה? הם גלים כמה שנים עד שיש קטיף של ענבים. בין הפלפלים והמלונים שהראו לי, פגשתי גם ב... תראי איזה חמוד! יורי, משוגע! הבחור התעקש שזה חרדון, ואפילו הרים אותו בכדי להראות לי. השתכנעתי. מי אני שאתווכח? תראי כדי ממני! אבל לאט לאט התחלתי ליהנות. מניתי במוחי את יתרונות הערבה, אין ספור שטחי שיזוף, דקלים, מניבי תמרים עסיסיים ואפס אחוזי לחות. אבל יותר מכך, יש כאן אווירה נטולת פוזה. המשפחתיות מחליפה את הפייסבוק ואהבת האדמה את הפלצנות. שנתיים של ביקורים בערבה גרמו לי להבין עד כמה המקום הזה קסום, ואיך יצא ממנו האיש שאני כל כך אוהבת. מי היה מאמין שגם צפונבונית כמוני יכולה לרדוף אחרי כל כך הרבה חרדונים.